הקרן המסובבת, וגם זה הולך החוצה. חילץ את זה, חילץ גול, כדור בפנים. לאתר, מנסה לייצר משהו ליונתן כהן, שעובר ימינה, עוד מסירה לקנדיל. בסוף, מי ואת? אולי מיכה? הנה, יונתן כהן! הוא פשוט הניח לו את הכדור על הראש, דור מיכה. איזה מבשל שערים יש למכבי תל אביב, דור מיכה. אבל גם הנגיחה של יונתן כהן הייתה בעדינות הנדרשת. ציפי מסובב ברגל שמאל. הנה ריקן. והנה יונתן כהן עם ה-4-0. הכל כך קליל. אף אחד לא שמר עליו, אז למה שהוא לא יפקיע מטווח כזה? 4-0 לשחקנים של איביץ', הנה, נסגר החשבון, ובצילי עכשיו צריך למהר, תראה כמה לבד, דור מיכה, איפה ההגנה של הפועל? מיכה מרים לצד השני, כהן מתופף, וצ'יקו מפקיע, זאת מכבי תל אביב, יעילה ומענישה, 1-0, הדרבי שוב צהוב. זה התחיל כאן. בהצלה של רייקוביץ', מכבי תל אביב השאירה שלושה שחקנים מקדימה. ברגע שהיא לא הרחיקה את הכדור כמו שצריך, מכבי תל אביב הגיע עם יתרון מספרי, תהיה 5-3 ברחבה. אז פעם אחת זה לא מתלבש, אבל אז פואדו. איזה גול גדול של צ'יקו, פואדו החמישי שלו, העונה, פשוט כדורגל נהדר. רק לפני כמה דקות אמרנו, זה לא רק שחקן שמתיש את היריבות, זה שחקן שיודע להפקיע. הנה עוד חטיפה. יונתן כהן, יש לו שמאל. השמאל הזוויב, מתפרצת של מכבי תל אביב. נכנסנו לתוספת זמן של דקה. 4-3. יונתן כהן! לא מספיק. בסוף המשחק הזה, אם באר שבע תניף את הדגל הלבן עכשיו, היא בצרות צרורות. אין אמצע, אין אמצע לבאר שבע. אבל יש למכבי תל אביב. שכטר עושה את הפריצה. ויונתן כהן מגיע למצב של בעיטה, והכדור מקפץ על המשקוף ויוצא הזדמנות למכבי תל אביב לעלות ל-1-0. כן, אחרי התקפה מצוינת, כדור גדול של דור מיכה, שכטר פה משיג אותו. מכניס עומק, יונתן כהן בא מהצד השמאלי הרחוק לתוך הרחבה. פסר רוצה את הכדור בחזרה מפרץ. עכשיו תבוא הרמה לתוך הרחבה. והכדור נכנס! יונתן כהן מבקש לא לחגוג, הוא כובש נגד בני יהודה. הצענו למכבי תל אביב ללכת לדסה. זה הלך אל דסה ומדסה זה נהיה שער, וכובש השער הוא יונתן כהן. את השליטה בחזרה, הנה שכטר מנסה להעביר את הכדור, רץ לאמצע כדי לקבל את המסירה, אבל זאת פיתה, וזה נכנס, וזה שוב יונתן כהן, שער ענק, שני שערים של יונתן כהן, אקס ביהודה לטובת מכבי תל אביב, וזה שער. אתה יודע מה, אנחנו במחזור ה-13, אבל אני עדיין אומר שזה יכול להיות שער של אליפות. לדעתי יונתן כהן הוא גם שחקן עם רגל שמאל, אני לא בטוח ב1,000,000%, אבל יכול להיות שהוא אפילו מפקיע את השער המדהים הזה ברגל הפחות טובה שלו. עובר לימין ויורה כדור, אתה יודע. שוב יונתן כהן לוקח עוד כדור חופשי. הקפאה טובה, חיימוב מצליח להגיע ראשון, ויש עבירה עליו. כהן יקביע גם את הקרן. והנה ה-2-0 של דור פרץ! כל כך קל! אז הם עושים את זה. יונתן כהן מבשל, ודור פרץ כובש. מכבי תל אביב בדרך לניצחון ראשון.